פעם היינו הולכים ככה יד ביד. זוכר על כל מקום. איך היית אומר לי? תביא לי יד. זוכר? למה? מה יש בזה? גם עכשיו את יכולה לתת לי יד. אהלן. התוכנית הבוקר של פאולה וליאון. תודה. בוקר טוב, מה נשמע? נעים מאוד. פאולה וליאון הזמינו אותנו להתארח בתוכנית הבוקר שלהם. ברוכים הבאים. איזה כיף שבאתם. הם חיפשו זוג גרוש שנמצא ביחסים טובים. אני לא הבנתי איך אתם בקשר כזה טוב, וזה אחרי שגרשתם. למה לא? קודם כל, יש לנו ארבעה ילדים שותפים, אין סיבה שלא נהיה בקשר. ליאון גם ניסה להיות בקשר עם האקסיות שלו. איזה אקסיות? אבל חבל. חבל. אבל אחי, הדירה במלון, זה הגניב אותי בתחקיר. כן. והמרה ראית? המרה לא ראית. אפשר לבוא להתארח איזה יום? אנחנו ביחד, לא בשביל המרה. והמיטה, מה, מים כזה? יום, תודה רבה, שידור, מחכים לך. אומייגאד. איזה קפה את רוצה? נס קפה. אחד סוכר. רק תקשקש פה. מיליתי לך. אפילו זכרתי את המספר תעודת זהות שלך. אני גם זוכרת את הזיוף חתימה. תראה את החתימה. זייפתי את החתימה טוב. בבקשה, אשתי תשתי, את זוכרת בחתונה? בעבר היו זמנים. היו ימים. שהיינו מבלים. לא יודע אם את רואה את הסדרה ב-YES, אבל הבחור חוגג, מאז שהתגרש. פני, אנחנו... אתה מכחיש? רגשת. לא. אתה לא מכחיש, אני עוד פעם, אני עם האמת שלי. אני את שלי, את המשפחה שלי בניתי. ואני בא במלוא הכוח עם ביטחון סי, יותר חכם, יותר מנוסה. ביטחון סי ומיטה עגולה בבית מלון. עגולה, אז בוא נצא, רגע, אבל שליון, שנייה. היו אפנר הישראלי. ליאון עף עליי והוא אומר לי, אני רוצה לבוא למיטה עגולה ולמראה. ופאולה עושה לו, תירגע, ראתה איך הוא מתלהב ממני. זה נראה כמו one happy family, זה נראה כאילו הכל סבבה. אני בהחלט חושב שזה ככה. אני רואה את הילדים שלי מאושרים, שהם באים למלון של אבא, לאטרקציות שלו. הם רואים את אבא מאושר. הם נהנים מהסגנון חיים של אבא. אבא, דייטים, הרבה דייטים יש לאבא. ואמא מאושרת? קודם כל, המציאות מראה שאני זה שעזבתי את הבית. הרגשתי שהפיתוי גובר עליי. הבנתי שאני לא מוכן לקחת בזה חלק יותר. אוהד, אני חייבת להפסיק אותך, יש לנו פשוט פרסומות, אבל חוזרים איתכם. חוזרים אליכם, תחזיקו את זה רגע, כבר חוזרים. אין מה לעשות פרסומות, מה נעשה? ליאמנון ישראלי טרי. לך יש חבר? לא. אבל זה לא מעצבן אותך שעד עכשיו נשארת בקטע של אוקיי, אני עם הילדים והוא חוגג, זה מעצבן. אותי זה מעצבן. אני גם לוקח חלק עם הילדים. מה אתה לוקח חלק? פעם בשבועיים? אז אתה מכיר בחורה? ואז כיף לי. ואז הלאה. זה קשרים. הן דואגות, הן רוצות, הן רוצות את הילדים. הוא יכול לפתח קאט. היא לוקחת לי כביסה, היא לוקחת לי... היא לוקחת לך כביסה? אתה גואל רצון, אתה בעצם. הן עושות הכל בשבילו. פמיניסטיות יוצאות לבוא. דה פאק, אחי. במקביל? יש לו מערך. ואני נתתי לזה מקום בתוכנית שלנו. הרגשתי מפאולה שהיא מאוד מאוד לא אוהבת את הדרך שלו. מה זה? אתה אומר, אתה עובר על הזה, בוא נראה. היום מה בא לי? כזה, תפריט? אין לי בעיה עם ביקורת, כי אני בא ממקום מאוד בטוח עם עצמי. זה לא סתם בחורות גם. כמו שזה נשמע לי. כמה קבועות, כאילו? יש קבועות ויש מתחלפות? כן. כמה קבועות? 12. 12? 6. 5. בשבעה ימים, איך זה מתחלק? 3. תעשה את החישוב. מי אתה חושב שאתה עם? אני מנהל 12 מערכות יחסים. וואו. טוב, חברים, חזרתם אלינו. ואוהד בוזגלו פה מספר סיפורים בזמן המזג. את מי אתה בא להרשים? כאילו, אנשים נורמטיביים צופים בך ואומרים, באיזה סרט הוא חי? הבוזגלוס, עונה חדשה, מ-15 באפריל, ב-YES קומדי וב-YES VOD.